אני כל החיים הצבעתי ליכוד. מהיום שהייתה לי זכות בחירה הצבעתי ליכוד. אני זוכר בתור ילד שהמדינה פחדה, פחד מוות, שידעו שיש איזה מישהו שאין לו בית, שאין לו מה לאכול או שיש עניים במדינה. היום המדינה גאה בזה שיש עניים. אני בעבר הייתי איש עמיד, היום אני חסר כל. אני לא יכול יותר לסבול את המצב הזה. אני לא יכול להגיד לבנות שלי, אין לי כסף, לי נשבר. אני פותח במסע. המסע הזה יעורר את כל העם. אני לא בן אדם שמדבר בשם עצמי. אני בחיים שלי לא ביקשתי לעצמי דבר. ואוכזבי הליכוד, אל תפחדו לקום. קומו ותעשו מעשה. קומו ותגידו את האמת בפרצוף. זה לא בושה להגיד נכשלנו. כל הזמן אני בוחר ובוחר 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 באותו בית. עכשיו לקחת לי את הבית. אני בא לעשות שינוי. קורא לכם, אתה ואת וכולכם, בואו ביחד, צאו לרחובות, תזעקו זעקות, אל תפחדו, לא יקרה כלום. אנחנו